אז אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי מה שקורה בחיפה, הפגנות במספר מוקדים שם הערב הזה, גם המשטרה הנערכת שם בכוחות מתוגברים. מצטרף אלינו עכשיו מחיפה חבר הכנסת איימן עודה. שלום, ערב טוב לך. ערב טוב, מיכל. יושב ראש הרשימה המשותפת. חבר הכנסת עודה, מדוע אתם ממהרים כל כך להאשים את המשטרה באלימות שהיא, כלשונך, נוקטת כלפיכם, ולא נותנים לגורמים האחראים למחש ולמשטרה לסיים את הבדיקה שלהם? את מי זה משרת? זה לא כלשונים, זה ועדת חקירה ממלכתית, ועדת אור, קבעה שהמשטרה מתייחסת אלינו כאל אויבים ולא כאל אזרחים. זה נכון בכל הזמן, זה נכון בשבוע האחרון. אני השתתפתי בהפגנה מול השגרירות האמריקאית בירושלים וראיתי באיזה אכזריות התנכלו לנו. השתתפתי בהפגנה באום אל-פחם, אותו דבר, גם פה בחיפה, אותו דבר. אני מבקש ממך לשמוע מה אמר היום שר הביטחון אביגדור ליברמן. רגע, עוד נגיע לדברים של שר הביטחון. עוד נגיע לדברים של שר הביטחון, מיד נשמע את התגובה שלך לדברים שלו, אבל אתם טוענים שהמשטרה נקטה אלימות כלפיכם, בעוד שבהפגנות אחרות שהיו השבוע באזור הגליל, באזורים אחרים, דווקא השוטרים נקטו באיפוק לפי התמונות שראינו ושמרו על הסדר. אז אולי בכל זאת הייתה לכם איזושהי אחריות לדברים שהיו, ללהבות שעלו. לא נקטתם בכלל באלימות, אתה אומר. מיכל, אני מפגין סדרתי מאז שהייתי בבית ספר יסודי. אף פעם לא חוויתי אגרסיביות מטעם המשטרה כמו בשבוע האחרון. זה היה באוקטובר 2000, אין ספק, אבל זה היה גדול לאין היכר. אבל ברמה הזו, ברמה הכי קונקרטית, הפגנה של 100 אנשים מול 1,000 שוטרים, התייחסו אלינו בברוטליות בצורה קשה ביותר. אני אומר לך את זה שאני מפגין מאז בית ספר יסודי, זה לא היה אף פעם כך. אני רוצה לחשוב בצורה פוליטית. למה? אני חושב שממשלת ישראל נמצאת במצב קשה בעולם. כי רק ממשל טראמפ, מיקרונזיה ועוד כמה מדינות, גואטמלה אולי, הם איתה, אבל כל מדינות העולם, לרבות גרמניה, אנגליה, צרפת, okay, עמדו נגדה בהצבעת האום. אוקיי, okay, בוא ברשותך נחזור באמת. לא, אני חושב שהממשלה הזו לא רוצה שהעולם יראה שיש התנגדות מבפנים, שיש אופוזיטה מבפנים, כאילו אנחנו באמת דעים, מסכים לשגרירות, מסכים לטבח שהיה שם, וזה okay. לא נכון. השר ליברמן טוען היום שאתה וחבריך מגדפים שוטרים, וזה כישלון, הוא אומר, של מערכת אכיפת החוק. הוא אמר עוד דברים שהתייחסת עליהם, הוא אמר שמקומם של המחבלים האלה, כך הוא צייץ בטוויטר שלו, הוא בכלא, בבית הסוהר. מה אתה משיב לדברים? טוב, ליברמן הוא שר ביטחון, אומר שאני מחבל ושאני צריך להיות בכלא. השר לביטחון פנים ארדן אומר שאני הגרוע שבאויבינו ואני אויב מהבית. כל הדברים הללו הם עבירות על פי החוק הישראלי. אני עורך דין במקצוע. הם עבירות על פי החוק הישראלי. אז שיחקרו אותי, יחקרו אותי בבקשה. אני קורא להם שיחקרו אותי ולראות האם זה נכון או לא נכון. ברור מבחינתם שזה לא נכון כלל וכלל, אבל זה לא מפריע להם לסית. עכשיו אני רוצה לומר לך. כן. בארזים נפלה שלהבת, מה יעשו אזובי קיר? כלומר, השוטרים, מה יעשו כשהשר לביטחון פנים ושר הביטחון רואים בנו אויבים, רואים בנו מחבלים? אז אתה אומר שהמשטרה משרתת את האינטרסים של שר הביטחון וראש הממשלה. עד כמה ההפגנות האלה, דיברת על עניינים פוליטיים, ההפגנות שאנחנו רואים מטרתן לשרת אותך אולי לקראת בחירות שבדרך? עד כמה המטרה היא פוליטית? או שיש כאן באמת דאגה אמיתית לציבור הבוחרים שלך ולסוגיות הבוערות? כנראה שאנחנו הערבים לא צריכים להתייחס לשום דבר חוץ מהבעיות האזרחיות. אבל חבר כנסת יהודי יכול להיות גם מתנחל וגם להשקיע שם וגם לתמוך בצהל וגם להשקיע את הכסף שלנו, אנחנו אזרחי המדינה, להשקיע אותם בהתנחלויות וגם בקרב מה שנקרא ביטחון. סליחה, אני אזרח לכל דבר. אזרח מעניין אותו גם השלום
גם הכיבוש, גם איכות הסביבה, ואני גם ערבי. אני חלק מעם ערבי הפלסטיני. יש לי אינטרס שבעתיים שיהיה שלום פה. אני המרוויח העיקרי שיהיה שלום פה. מה זאת אומרת שלום? זאת אומרת, הקמת מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל, מבחינתי זו מטרת חיי, שיהיה שלום פה. את יודעת מה? אפשר להסכים או לא להסכים, אבל ההסתה הזו נגדנו חייבת לגמר. הדברים עוד התבררו. תודה רבה לך, חבר הכנסת איימן עודה, שהצטרפת לשידור שלנו הערב, ששוחחת איתנו. תודה. בבקשה.